היום יום הולדת של נורה, חג לשמח וזר לפורח, הולדת לנורה. יאללה, תעשי, אני אגיד לך מתי לעשות פרו ותכבי את כל המנהרות, את כל המנהרות, את כל הנרות. יאללה, ואחד. רגע, אני אקרב לך את זה. תעשי, פרו, מהר. עוד. עשר, עשר. עוד. עוד. כל הכבוד. עד 120 שנה. Happy birthday. Six. Iba takta. Oh, pagdating kayo ni Sinalo.